יש כלל באמונה, שאין מי שיכול להיטיב לך או להרע לך אם לא בגזרת הבורא. אחד הדברים הקשים באמונה, שאדם כשבא לו, נהיה לו רע ממישהו, אז קשה לו להאמין שזה השם. הוא אומר לו, זה פלוני, פלוני עשה לי. נגיד שיצחק הזיק לאברהם. נגיד, אז מדי שיצחק תקע אותו לבית דין, אז יצדיקו אותך, כי הוא עשה לך רע. בידי השמיים, בטח שהוא נקרא רע, כי הוא בחר לא נכון, בחר להזיק לבן אדם. אף על פי כן, על הנזק, כבר נגזר מן השמיים. יצחק מכה את אברהם. מי נותן לו כוח? בשעה הזאת שהוא מכה את אברהם, מי נותן לו כוח? השם. אם השם דחלו עם חיי את יצחק, יכול לעשות לך משהו, אברהם? לא? לא משנה איך הגיע לך איסורים. אפילו שפלוני עשה לך. זה בגזרת הבורא. עוד פעם תזכרו, זה כלל באמונה. אין מי שיכול להיטיב לך או להרע לך אם לא בגזרת הבורא יתברך שמו.